תשמע, בענייני הפלה של משטרים, כן? אז אנחנו יכולים ללכת אחורה ל-Bay of Pigs, מפרץ החזירים, והניסיון להפיל את משטרו של פידל קסטרו שלא צלח, כמו שאנחנו יודעים עד עכשיו, שושלת הקסטרו נמצאת שם בשלטון, ולעבור גם אצלנו בלבנון, בשיר ג'מאיל, והתוכניות האלה הן אף פעם לא נגמרות טוב מדי. בוודאי לא מדינה שלנו, אבל גם לא לאמריקאים. ואני לא מסירה אחריות מדונלד טראמפ, שהוא התפתה לתוכנית הזאת, כי כנראה שמישהו שכנע אותו, מישהו עם פורש שכנוע מאוד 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 גדול, שזה אפשרי, אבל בסופו של דבר, אנחנו מסתכלים על כל המרכיבים האלה, ואתה יודע מה, אני חושבת שתימן דווקא היא דוגמה מצוינת, כדי ככה להסתכל ולראות מה קרה שם, לא מצליחים להפיל את המשטר בסאנה, בתימן, כן? האנשים שכל העולם הערבי אפילו לא הוג להם, זה, תראו, פרימיטיביים, בסנדלים, לא מצליחים להפיל אחרי כמה שנים של מלחמה שדוקטור יארי דיברה עליה עכשיו, של הסעודיה בתימן, לא מצליחים. ישראל לא מצליחה להפיל, אולי גם לא רוצה, את משטר החמאס בעזה. ואנחנו רואים מה בעצם קורה כאשר כוחות זרים מתחילים להתערב בעניין של למשל הפילו את מוסדק, ראש הממשלה הפופולרי באיראן ב-53, זה הולך ומסבך את העניינים. צריך לתמוך בכוחות מקומיים, צריך לתמוך באפשרות של איזושהי קריסה ואולי כרסום מבפנים של המשטר הזה, ולהפעיל עליו סנקציות ודברים כלכליים, שזה דבר שהוא ארוך טווח, זה כך שנים, אבל להגיד מכאן שדונלד טראמפ הפקיר אותנו, טראמפ שבסופו של דבר כשהגיע לשלטון אמר לא רוצה שום מלחמות, לא רוצה מלחמות במזרח תיכון, רוצה להתנתק במזרח תיכון. נכנס מי שיאמר, ואומרים את זה בארצות הברית, למען ישראל, למלחמה הזאת.